תודה רבה לפנחס. אחד המאמרים זה, אם יש גן עדן, בית שאן יפתחו. אם יש גן עדן, בית שאן יפתחו. תודה. על התוספת. יש לנו מודל למה לחתור. אני רוצה להודות למברכים, אתם יכולים לחזור למקומותיכם, יש גם מקומות שמורים פה. אנחנו מתחילים עם המושב הראשון, אבל לפני כן, פנחס נתן לי את הקרדיט על היוזמה, אני חייב להתחלק בה לשותפים שלי, להילל גלזמן, לאלון וראובן אורטל מרשות הטבע והגנים, ולאלון זקס מהמשרד להגנת הסביבה. ואני רוצה בהזדמנות זו לתת תודה רבה מקרב לב, לא רק בשמי אלא מכל הוועדה המארגנת, לצוות של בית ספר פורטר שתחת חסותו מתקיים הכנס, לג'ניפר, לסמדר, לרועי ולכל האנשים האחרים שהיו שותפים, באמת תודה רבה, מגיע להם לחיות כפיים. ואני מזמין את דוקטור דורון מרקל להנחות את המושב הבא. איפה דורון?